שלום לכולם, קודם כל תודה שבאתם, כאילו אני אשתף שאני חושב שזה הקהל הכי גדול שאי פעם נתתי לו הרצאה, אז אני מניח, אני מקווה שיהיה מעניין. אני ספציפית חוקר בתוך ארגון שנקרא קולוקיישן טלוויז, זה ארגון שאחד הארגונים שדדי מנהל. ספציפית אני מתעסק ב-device localization או ב-localization בהקשר של סלאם, שזה אומר שאנחנו מנסים למקם את ה... במקרה הזה את הקווסט, בתוך העולם הווירטואלי, בינתן מפות. זה תחום מאוד מעניין, ומי שמתעניין בו ורוצה לבדוק אם הוא רוצה לעבוד בו גם, מוזמן לפנות אליי באופן אישי ודבר על זה. זהו, עכשיו לנושא עצמו, שהוא לא בהכרח קשור לעבודה שלנו, אבל יש ניואנסים ממנו שכן. אז הנושא הוא self-supervised learning ב-computer vision ספציפית. אז ככה, קודם כל, באופן כללי, representation learning, זה נשמע כזה, יכול להיות מונח נורא רחוק, אולי חלק מהאנשים חושבים שהוא רחוק מהם, אבל למעשה כל מי שמתעסק בדיפ לרנינג, יודע שכל הרעיון של דיפ לרנינג זה בעצם representation learning. הסיבה שהמודלים הם עמוקים, זה כדי בסוף לייצר ייצוג של ה-input data, שהוא מתאים למשימה, וכל הרעיון של מודל עמוק זה ללמוד את הייצוג הזה באופן דרגתי משכבה לשכבה. אז כשאנחנו עושים בעצם דיפ לרנינג, אנחנו עושים representation learning באופן משתמע, implicit. אז הסיפור הזה של visual representation, להפוך אותו למתאים למשימה, זה לא דבר חדש כמובן. הרבה לפני שדיפ לרנינג היה פופולרי, אנשים ניסו לעשות, לפעמים בהצלחה, לפעמים פחות, לייצר ייצוגים שיהיה יותר קל לעבוד איתם. אז אנחנו יודעים למשל שייצוג של gray levels הוא ייצוג שהוא יכול להיות אינפורמטיבי בהרבה מקומות, ולפעמים הוא מאוד מטעה, כי נגיד שינוי מסוים בתאורה יכול לגרום לשינוי ב-gray level שהוא מאוד משמעותי, ותכלס הוא לא משפיע על העניין הסמנטי. אז הרבה פעמים היו הולכים לייצוגים של נגיד edges שהם פחות מושפעים מכזה ייצוג. אנחנו יכולים להגיד שגם בעולם של localization למשל, יש את הסיפור של corner extraction או feature extraction שמנסים, שבעצם כמעט ולא מסתכל על RGB level, אלא מסתכל בעיקר על גרדיאנטים. כי הגרדיאנטים הם פחות נתונים לשינויים שאנחנו לא רוצים להיות רגישים אליהם. באותה מידה גם היסטוגרמות, היסטוגרמה של גרדיאנטים וכולי, וכל ההבדל בין הייצוגים הישנים האלה, שעבדו קצת פחות טוב, לבין דיפ לרנינג, זה שיש לנו פשוט כלים יותר טובים לייצג. אז היום אנחנו יכולים ללמוד את הכלים האלה בצורה אוטומטית. טוב, אז מה זה בכלל ייצוג טוב? זאת אומרת, אפשר לדבר על representation learning, אבל אנחנו רוצים לשאול לאן אנחנו בכלל רוצים להגיע. אז אפשר לנסח את זה בכל מיני דרכים, אז אני אנסח את זה בצורה שאני מתחבר אליה. אז הייתי אומר שייצוג טוב מצד אחד הוא מדגיש את האינפורמציה שמעיינת אותנו, נכון? מה שאנחנו רוצים להשיג במשימה, בין אם זה לזהות אובייקט, בין אם זה סגמנטציה וכולי. הוא יזרוק אינפורמציה שהיא לא מעניינת אותנו במשימה הזאת. זה כמובן תלוי במשימה, יש משימות שמאוד מאוד חשוב לשערך את הצבע של האובייקט, אז אנחנו רוצים לשמור אותו, אבל יש משימות שהצבע ממש לא רלוונטי, אני רוצה לזרוק אותו. והדבר אולי משמעותי ביותר בהקשר של מה שנדבר היום, זה בהינתן ייצוג טוב, אנחנו צריכים, נרצה שהמשימה שנרצה לאמן בשבילה, היא תדרוש כמה שפחות דגימות. חשבו שאם היינו לנו ייצוג ממש ממש טוב של האינפורמציה, אז אחר כך שהיינו רוצים לאמן מודל למשימה ספציפית, אז היינו צריכים פחות דגימות, וזה הפרמס של self-supervised, ותכף נדבר על זה. אוקיי, אז קודם כל, לפני שנגיע ב-self-supervised, למה לא supervised? כאילו, דיברנו על שדיפ לרנינג בעצם, נגניח, אולי הדבר הכי פופולרי בדיפ לרנינג זה supervised learning, זה גם צורה ל-representation learning. אז באופן כללי, supervised learning מאוד מצליח כשיש לנו המון labels, אנחנו רואים דוגמאות, כן? למשל ImageNet. אנחנו כן רואים ש-supervised learning גם שימושי לא רק למשימה עצמה, זאת אומרת, אוקיי, אנחנו צריכים לזהות אובייקטים, אבל בטח רובכם יודעים את זה, שכדי לאמן מודל למשימה חדשה שהיא לא קלסיפיקציה של תמונות, אפשר לקחת חתיכה, נניח, מרשת שהוא מנהל ImageNet, ולחבר לאיזשהו ראש אחר, ולעשות איזשהו fine-tuning, ולהצליח גם במשימות אחרות. זאת אומרת, גם ב-transfer learning זה שימושי, אז זה supervised לגמרי, ה-representation learning. מצד שני, איפה יש כן אתגרים בזה? למשל, שהמשימה נורא שונה מ-ImageNet, או הדאטה מאוד מאוד שונה מ-ImageNet, נניח תמונות רפואיות. אז
קצת קשה, יותר קשה לעשות טרנספר לרנינג ממודל שהוא מעל אימג'נט למודל שמתאים לתרומות רפואיות, כי הדומיין מאוד שונה. ולא תמיד יהיו לנו המון לייבלס בדומיין, אין לנו את הקאונטרפארט הרפואי של אימג'נט, נכון? כאילו, ברוב המקרים, בטח לא ספציפית למקרה שלנו. הרבה פעמים המודלים האלה נבנים על קלסיפיקציה, שזה בעצם עושה קצת בייס לפרזנטציה, לפעמים הרי קלסיפיקציה פחות מעניין באימג'נט להיות, לדייק איפה האובייקט, זה לא חשוב, מה שחשוב זה מי האובייקט, ולכן יכול להיות שהמודל זורק חלק מהאינפורמציה שאנחנו כן רוצים לשמור, למשל, המיקום של האובייקט. וכמובן, כדי לייצר רפרזנטציה טובה מסופרווייז, אנחנו צריכים תהליך תיוג, אז אימג'נט כבר מתויג, אבל אם אנחנו רוצים ללמוד מדומיין אחר, או מתמונות אחרות, אז אנחנו צריכים לדאוג לתייג אותן. אוקיי. אז מה זה self-supervised? אני מקווה שהתחלנו לייצר מוטיבציה. אגב, סתם סקר. מי פה מרגיש שהוא מכיר את התחום הזה? כאילו, שמע עליו בעבר, נגיד מאמר כמו סים-קליר, מכירים? או, בסדר. טוב, לפחות חצי זה דברים חדשים לגמרי. מדהים, והחצי האחר, אני מקווה שזה יהיה מעניין. אז קודם כל, self-supervised זה בשונה נניח מ-unsupervised, זה כן supervised. זאת אומרת, אנחנו עושים למידה supervised כמו שאתם מכירים. אבל ה-labels, הם לא מגיעים מאינפורמציה חיצונית של בני אדם, הם מגיעים מהדאטה עצמו. תכף נדבר על כמה דוגמאות, ונדבר על המון דוגמאות. אז ככה, בגדול, איך נראה, ממש, זו סכמה מאוד מאוד גסה. איך נראה self-supervised learning? בגדול, אנחנו, המטרה שלנו זה הרפרזנטציה, זה החלק הזה, אני פה מצביע, אבל אנחנו מדברים על החלק הזה. איזשהו ללמוד איזשהו אנקודר שמתאים מאוד לדאטה שלנו, ואנחנו ממציאים משימה, שהרבה פעמים קוראים לה pre-text task, או יש המון שמות, עם איזשהם לייבל שאנחנו ממציאים, ומאמנים את הרפרזנטציה כדי להצליח במשימה הזאת, ואחר כך, כל מה שמעניין אותנו זה לקחת את החלק הזה שלמדנו, לשתול אותו בתוך איזשהו פייפליין אחר של למידה, ולעשות איזשהו פיינטיונינג, תכף ניתן גם דוגמאות על זה, כדי ללמוד למשימה שלנו. אז כל המטרה של self-supervised זה לאמן איזשהו, אפשר לקרוא לזה אונקודר, שייצר רפרזנטציה טובה. סתם בשביל המוטיבציה הכללית, אני חושב שבוויז'ן זה כבר די established, כאילו חצי מהאנשים פה מכירים את זה כי זה נורא פופולרי, אבל למשל ב-NLP, זו הדרך לעבוד. זאת אומרת, כל המודלים המפורסמים של NLP, GPT וכולי שאתם מכירים, הם כולם מאומנים, pre-training שלהם זה self-supervised. אין שם labels. נניח אחת הדוגמאות המפורסמות זה, לוקחים משפט, מוציאים ממנו מילה, ומנסים לצפות את המילה החסרה. זה לא label חיצוני, זה מגיע ממש מהדאטה עצמו. וויז'ן עושים דברים מאוד דומים, שאנחנו תכף נדבר עליהם. טוב. אז המטרה שלנו בסופו של דבר לבנות מערכות עם פחות labels כמו שאמרנו, כדי להצליח בדאונסטרים טאסק. ברור שאם נעשה representation learning וזה יהיה יופי של מאמר ואחלה עבודה, אבל אנחנו לא נצליח במשימה עצמה, זה לא מעניין, נכון? אז רק בשביל להתקדם על הדוגמאות, אז self-supervised learning בעצם המוטיבציה זה קודם כל עלות labeling נניח אפסית. להשתמש ביותר אינפורמציה ויזואלית, בדוגמאות אתם תכף תראו, יותר מתאים לדיסטריביושן שלנו, אמרנו, עם דאטה רפואי, אנחנו, אין לנו בעיה לעשות self-supervised learning, אבל יכול להיות ש-supervised learning פחות מתאים, אדפטציה אונליין, פחות חשוב כרגע, ולמידה שהיא לא מוטה על ידי המשימה, אנחנו מקווים. אוקיי, אז הנה דוגמאות כלליות לשימושים ב-self-supervised, איפה משתמשים הכי הרבה, אז יש את אולי הדבר הכי קלאסי, זה pre-training. נניח אמרנו שאנחנו רוצים לאמן איזשהו encoder, זה מה שמעניין אותנו, אנחנו עושים למידה self-supervised, ואחר כך אנחנו לוקחים לקחת את האנקודר הזה, לחבר לו איזה ראש שמתאים למשימה, נניח detection או משהו כזה, ועושים למידה מלאה, מה שנקרא fine-tuning. אז זה שימוש אחד, אולי הכי נפוץ, ואולי ההבטחה הגדולה של השימוש הזה זה להפחית את כמות ה-labels שצריך כדי לאמן את המשימה ב-fine-tuning. אפשרות אחרת, יותר קיצונית בגישה שלה, להגיד, אוקיי, הרפרזנטציה הזאת היא ממש מצוינת, לא צריך לעשות לה שום fine-tuning. אנחנו
מאמנים את האנקודר הזה, ואחר כך מקפיאים אותו לחלוטין, מבחינתנו זה אנקודר מצוין, כל מה שצריך זה להרכיב עליו איזשהו ראש כזה, לעשות רק, זה מה שנקרא טרנספר לרנינג קלאסי, ורק ממנו ללמוד את המשימה. זה כמובן דורש עוד פחות לייבלס, נכון? כי אנחנו מאמינים שככל שיש פחות פרמטרים, אנחנו צריכים כנראה פחות לייבלס כדי לאמן. והשימוש הנוסף שהוא די מגניב, ונראה תוצאות יפות שלו באחד המאמרים, זה בסמי-סופרוויזד. אז בואו נניח, מה זה סמי-סופרוויזד? להזכיר, נניח שיש לנו דאטה סט, שבחלקו מתויג, ובחלקו לא מתויג, אין לנו לייבלס. אבל היינו רוצים ללמוד, ליהנות מכל האינפורמציה שיש לנו, jointly. אז התשורה שבה עושים את זה בסלף-סופרוויזד, זה להגיד, אוקיי, אנחנו מאפתנים פה איזשהו אנקודר, אז חלק הסלף-סופרוויזד, אנחנו פשוט מעבירים איזשהו גרדיאנט מהמשימה הסלף-סופרוויזד כדי ללמד את האנקודר על הדוגמאות שאין להם לייבל, וגם על הדוגמאות שיש להם לייבל, ולדוגמאות שיש להם לייבל, אנחנו גם מקבלים סיגנל סופרוויז, וזה קורה ביחד. אז אנחנו במובן הזה משתמשים בכל האינפורמציה שיש לנו, גם לייבל וגם אנלייבל. אני יודע שאתם רוצים כבר לשמוע דוגמאות. רק שוב עוד איזה נקודה, כאילו זה פוסט או טוויט של לאן לקון שעשה הרבה רעש, כאנשים של ריפורס אוטנדינג כעסו עליו שהוא עשה את זה, אבל הנקודה היא, שוב, יש המוטיבציה, זה שבניגוד לסופרוויז לרנינג, נניח קלסיפיקציה, יש לנו 1,000 אובייקטים. כמה ביטים אנחנו לומדים מכל דוגמה? משהו כמו 10 ביט, נכון? כאילו נגיד אם היה 24 אובייקטים, אנחנו מקבלים בערך 10 ביט מכל דוגמה. כשאנחנו עושים self-supervised learning, אנחנו יכולים להמציא המון משימות פר דוגמה, פר תמונה, ולקבל הרבה יותר ביטים. אז הטענה היא שבכל דוגמה בסלף-סופרוויז, עקרונית אפשר לקבל הרבה יותר ביטים לאימון המודל. הטענה לגבי reinforcement, אני פחות רוצה לחזור אחרי עליה, כי היא מוטלת בספק. אוקיי, אז אפשר להתקדם. באופן כללי, השאלה היא כמובן איך לבחור את המשימה של self-supervised, ופה נכנס העיקרון של inductive bias, שדעתי הוא, אם נזכור משהו מההרצאה הזאת מבחינתי, זה את זה. אז מה זה inductive bias? אתם מוזמנים לקרוא, אבל מה שאני רוצה להגיד לכם לגבי inductive bias, זה שזה בעצם מה שאנחנו יודעים. כאילו, יש נטייה לחשוב על deep learning בתור איזה black box. בסדר, יש איזה כמה קופסאות, מחברים אותם ביחד, ומריצים PyTorch או whatever, מקבלים מודל. אבל האמת היא שזה לא כל כך נכון. לצורך העניין אתם יודעים שבוויז'ן, אם היינו לוקחים סתם מודל, נגיד לא קונבולוציה, אלא פשוט fully connected, זה כנראה לא יעבוד. כי יש איזשהו insight, יש משהו שאנחנו מבינים על הדאטה, שאנחנו מכניסים את זה לתוך האלגוריתם. וזה יכול לבוא בכל מיני דרכים, זה יכול לבוא בארכיטקטורה, זה יכול לבוא בלוס, וזה האחריות שלנו, כי אנחנו רוצים לגרום לדברים לעבוד, להכניס את ה-inductive bias הזה בכל דרך שהיא. אז כדי לייצר משימות מעניינות ל-self-supervised, הדבר החשוב ביותר זה ה-inductive bias שהחוקר מביא לתוך המשימה. וכל הדוגמאות שאנחנו מדבר עליהן הם כאלה. כמובן שיש הבדל, כאילו, צריך להבחין בין inductive bias ל-cognitive bias, אם אנחנו סתם מביאים, נותנים מידע לא רלוונטי, או מזיזים את המודל לכיוון הלא נכון, אז כמובן שזה לא יעבוד. כאילו, הוא צריך להיות מאוד זהירים עם זה. אוקיי, אז נתחיל מהעבודות הכי מוקדמות, נתקדם ל-contrastive learning, שזה הדבר הכי פופולרי והכי מוכר. נדבר גם דברים שהם מעבר ל-contrastive learning, קצת transformers, מה שנספיק, וזהו. זמנים, אגב. בסדר. טוב, אז קצת תמונות ודוגמאות. אז אולי הדוגמה הכי ישנה שאפשר לדבר עליה, של self-supervised, בהקשר של, של deep learning ומודלים עמוקים, אז זה מה שנקרא denosing auto-encoder. מה המשימה פה? אנחנו פה מכניסים משימה שהיא רק מהדאטה עצמו. לוקחים תמונות מקוריות, נגיד, לא מורשות, ומכניסים אותן בצורה מורשת לתוך איזשהו מנגנון של encoder-decoder, ואנחנו רוצים לשחזר את התמונה הנקייה. עכשיו, הנה דוגמה לזה שהלייבל שלנו, שזה תמונה נקייה, הוא מגיע מהדאטה עצמו, זה לא labeled images, נכון? אנחנו לא יודעים שזה שתיים. אנחנו רק רוצים לשחזר תמונה נקייה. אז צריך לשאול, אוקיי, זו משימה מעניינת, כאילו אולי אפשר ללמוד ייצוג טוב באנקודר עם המשימה הזאת, ומה ה-inductive bias פה? אז אנחנו מאמינים שייצוג טוב זורק את הרעש ומשמר את הסיגנל. זה מה שאנחנו מאמינים, כי זה מה שצריך להיות. אז אנחנו אוכפים את זה על המודל.
וככה אנחנו מייצרים פה איזשהו אינסייט עבור המודל, כדי שילמד דברים חשובים. אגב, בכל שלב, אם מישהו רוצה לשאול שאלה ולהרים את היד, אני נראה אם זה יתאים באותו רגע. לא לפחד לשאול שאלות, שאני בעצם אומר. עוד דוגמה, זה להשלים את התמונה. נניח אנחנו יודעים שיש לנו איזושהי תמונה שאנחנו מכירים, ורוצים לראות איזה ייצוג יכול להתאים כדי שישלים את החסר. אז אנחנו כאילו עושים איזשהו קרופ, מעיפים איזה חלק מהתמונה, ומבקשים מהמודל, בעזרת הייצוג המוצלח הזה, להשלים את התמונה כדי שיהיה פה את הקונטנט האמיתי, כשאמרנו שאנחנו יודעים אותו. אז גם פה, המשימה היא קל מאוד לייצר לייבלס, ומה האינדקטיבייז שיש פה, זה להגיד, קודם כל אנחנו מאמינים שהמשימה הזו פתירה, זאת אומרת, בהינתן הקונטקסט מסביב, זה לא רנדום פאץ' באמצע, זה איזשהו דיסטריביושן מותנה, שאנחנו מאמינים שאפשר לשחזר אותו לפחות עד רמה מסוימת, אז זה אמונה אחת שאנחנו מאמינים שמודל טוב יודע לנצל את הקשרים הלוקליים. ועוד דבר שאנחנו יודעים, זה שממצאים סמנטיים, נניח אובייקטים, הם לא ב-high frequency, זאת אומרת, אם אני אוריד פאץ' קטן, במקרה הזה זה קצת מוגזם, זה פאץ' גדול, אם אני אוריד פאץ' קטן מהתמונה, אז האינפורמציה עדיין נמצאת שם, זאת אומרת, אם אני אוריד פאץ' מהמכונית, אז אני עדיין מסוגל להשלים את העובדה שזה בערך מכונית. ולכן, כאילו, זה בעצם נשען על זה שהסמנטיקה היא ב-low frequency ולא קשורה לכל פיקסל, לא כל פיקסל חשוב, אם לקחת את ה-one phrase. אבל אתם רואים שבגדול, אני לא רוצה לעבור את התוצאות האלה כמישנות וחלשות, אבל אפילו שהיו הרבה ניסיונות כאלה בעבר, לפני כמה שנים, אז אנחנו רואים שהביצועים לא היו טובים. זאת אומרת, self-supervised pre-training לא באמת התקרב לביצועים של pre-training image-nets. אוקיי, אנחנו, זה טיזר, אנחנו נדבר על המאמר הזה אחר כך, אבל משימה מאוד דומה למשימה שעכשיו תיארתי עם לגזור פאץ', אלא שזה נעשה עם טרנספורמר, מגיעה היום לתוצאות שהם state of the art. זאת אומרת, זה לא בהכרח רק המשימה עצמה, שהיה קשה ללמוד בין משהו איכותי לסלף-סופרוויזד, אלא גם ארכיטקטורה, אבל זה רק טיזר. אוקיי, עוד סט של משימות שנעבור עליהן בזריז, כי זה פחות הפוקוס, אז זו דוגמה. אנחנו לוקחים את המשימה של קונטקסט פרדיקשן, אני נניח שאני מקבל איזשהו פאץ' במרכז, ואני מקבל כל מיני פאצ'ים מסביב, ואני צריך להחליט כל אחד, אם הוא נמצא בטופ לפט שלי, בטופ שלי, ברייט שלי, וכולי, למקם, זה בעצם קלסיפיקציה, למקם כל אחד מהפאצ'ים האלה, איך הוא ביחס אליי. אז אם אני יודע לייצג טוב את הפאצ' הזה, יש לי אנקודר טוב, אז יכול להיות שאני אצליח לעשות את זה. שוב, זו משימה קשה, אבל היא מכריחה את המודל ללמוד משהו. במקרה של אובייקטים שהם גדולים ובמרכז התמונה, גם יש סיכוי לעשות את זה, נכון? זאת אומרת, אם אני רואה אף של חתול, אני אמור לצפות שבטופ רייט יהיה נגיד אוזן. אוקיי. כן. נכון, אז זה אחת הסיבות שלא לוקחים פאצ'ים צמודים ממש. את רואה שיש פה איזה פער, זאת אומרת, הקרופים האלה שאנחנו לוקחים מסביב לפאצ' המרכזי, הם קצת רחוקים מהפאצ' המרכזי, כדי שלא תוכלי לעשות את ההק הזה שדיברת עליו עכשיו. כן, אין את הרקע, יש רק את הפאצ'ים. ואז אי אפשר לנחש ניחושים טריוויאליים, נכון, זה רעיון טוב. וזה גם, יש שיטות שלא עבדו בדיוק מהסיבה שאמרת. דוגמה, ג'יגסו פאזל, זה מאוד דוגמה טובה. כאילו, אני חושב שהאיטרציה הראשונה של האלגוריתם הזה, אוקיי, אני אסביר מה זה, לקחו תמונה, חתכו אותה לחתיכות, ואז בלגנו אותה. וביקשו מהמודל, אחרי שהוא מייצג כל אחד מהפאצ'ים, לסדר חזרה את הפאזל. זה אחד הדברים שעבדו יותר טוב, אבל הכותבים ציפרו על זה שזה לא עבד טוב בהתחלה, כשהם לא הפרידו בין הפאצ'ים קצת. כי פשוט היה הק, כאילו היה פשוט כל הרמז נמצא על האג'. אוקיי. אז שוב, האינדקטיב בייס פה, ששוב, אנחנו מבינים הקשר מרחבי. זאת אומרת, מודל טוב זה מודל שיודע לנצל את ההקשר המרחבי. עוד דוגמאות זה להשתמש בוויואים שונים, לדוגמה, לצפות את הדפט מתוך RGB וההפך, שוב, ופה גם איזושהי הבנה שמודל טוב יודע
להבין איזה משהו בגשטלט של התמונה, כאילו בגדול זה לא בדיוק depth prediction, אבל מודל טוב ידע לסדר את העומקים נכון, אחרי שהוא מבין בעצם את הסמנטיקה, ואז אם הצלחנו לסדר את העומק נכון, אז כנראה שאנחנו מבינים טוב מה יש מה התוכן. אז זה עוד איזושהי כזה leap of faith. משפחה אחרת של משימות, זה גם נורא נורא פשוטות, אבל עבדו, בשלב מסוים זה state of the art, הדבר הזה. לוקחים תמונה, מסובבים אותה בסיבובים שונים, המקרה הזה סיבובים שונים ב-90 מעלות, כדי שזה לא יהיה מסובך מבחינת הקורפ וכל זה, ונותנים למודל לחזות מה הסיבוב. עכשיו, זה נשמע טיפשי קצת, כאילו, מה זאת אומרת הסיבוב? ציפור יכולה להיות גם לכאורה במאוזן, אבל יש לכל האמונה, שכל אובייקט יש לו את הסיבוב הקנוני שלו, ואנחנו רוצים שהמודל יבין שסך הכל הדבר הזה כרגע לא מסובב בסיבוב הקנוני, וצריך לצפות את הסיבוב שלו. שוב, זה עבד יותר טוב מהדברים הקודמים שהראיתי לכם, אבל שוב, זה לא ברמה של ה-state of the art. טוב, עכשיו בואו נתקדם לימינו. כאילו, הסיבה שעשינו את זה קודם, כדי שאם יש לכם רעיונות שכבר נעשו, אז אולי קצת תכירו. אז ככה, contrastive loss זה אולי אחד התחומים היותר חמים שהיו לפחות בשנתיים האחרונות ב-self-supervised. שהוא קצת דעך לאחרונה, אבל מאוד מאוד חשוב להכיר את הרקע הזה. אז ככה, מה הרעיון ב-contrastive learning? רעיון מספר אחת, אנחנו רוצים לייצר ייצוג שהוא אינווריאנטי לשינויים קלים באינפוט. כשאנחנו עושים אוגמנטציה, למה אנחנו עושים את זה? אנחנו מאמינים שעושים אוגמנטציה לתמונה, הקלאס לא אמור להשתנות, או האוטפוט לא אמור להשתנות, זה סך הכל אוגמנטציה, הוסיף רעש, זה לא אמור לשנות את התוצאה. וזה דבר מאוד דומה גם ב-representation learning, או ספציפית ב-contrastive. לוקחים שני אינפוטים, שתי גרסאות של אותו אינפוט, ומבקשים מהרפרזנטציה של שניהם, שעוברות דרך אנקודר, להיות כמה שיותר דומות. אוקיי, עכשיו, שאלה טובה יכולה להיות, אבל אוקיי, זה לא בעיה לעשות את זה, נכון? אם יש לי אנקודר שמוציא כל הזמן את אותו וקטור, לא משנה מה, אז ניצח, נכון? כל הזמן אותה רפרזנטציה, כל הרפרזנטציות דומות, כולם שמחים. אבל אותנו זה לא מעניין. אותנו מעניין שהוא כן יהיה רגיש לאינפוט, כי אחרת זה לא למדנו כלום. אז הדבר הנוסף שצריך לעשות זה לגרום לזה שהמודל לא יתכנס לקונסטנט. בשביל זה יש contrastive learning. אז רק לחזור, מטרה של contrastive learning זה שהייצוגים של שתי גרסאות של אותה תמונה יהיו דומים, וייצוגים של גרסאות של תמונות שונות לגמרי יהיו כמה שיותר שונים. אז אחד המאמרים אולי הכי מפורסמים בתחום הזה, למרות שהוא לא הראשון, כן? שהתחיל עם contrastive learning, אבל מאחר והוא יצא מגוגל, אז הוא קיבל הרבה יותר הייפ, וגם הוא יחסית פשוט, שזה תמיד טוב, מאמרים פשוטים זה עדיף. אז מה הרעיון פה של contrastive learning? יש לנו input, כאמור, מעבירים אותו איזושהי נניח אוגמנטציה בשתי גרסאות שונות, ואנחנו מקבלים איזשהו ייצוג, ואנחנו רוצים שהייצוגים האלה יהיו כמה שיותר דומים, ומצד שני, שהתמונות שונות יקבלו ייצוגים שונים. אז אתם רואים, יש פה ביטוי כזה, שמה המטרה שלו? אתם רואים שבמונה יש לנו את הדמיון. הדמיון יכול להיות cross correlation, יכול להיות L2, whatever. אנחנו רוצים למקסם את הדמיון בין ייצוגים של אותה תמונה, ובמכנה אנחנו רוצים שהם יהיו כמה שפחות דומים. נכון? ואם אנחנו מאמנים את המודל בצורה הזאת, אנחנו מקווים שנקבל ייצוג משמעותי. אז אתם יכולים מיד לשאול, כאילו, איך בכלל אנחנו, בוא נגיד לך, זה מאוד מאוד תלוי בנגטיב סאמפלס, מאוד תלוי מה הדוגמאות האחרות שאנחנו לוקחים. אם הדוגמאות השליליות הן מאוד מאוד דומות לתמונה המקורית, זה לא הוגן, נכון? אם נגיד כל הדאטה-סט הוא עשוי מתמונות של כלבים, אותו זן. אז הדוגמאות הנגטיביות שיהיו לנו, הן דוגמאות שאין לנו סיכוי להצליח בהן. אבל מצד שני, אם הדאטה-סט הוא קל מדי, זאת אומרת, כל אחת מהתמונות הן כל כך שונות אחת מהשנייה, אז פשוט קל מדי להצליח, נכון? איזשהו חיסרון של הדבר הזה. אבל בגדול, מה שהם יראו במאמר הזה, שקודם כל זה מאוד, תכף נראה תוצאות בסיכום של זה, אבל שזה עובד די טוב באופן מפתיע, למרות הפשטות של הדבר הזה. מה שכן החיסרון, זה שגודל הבאץ' שצריך לאמן איתו היה מאוד גדול, ומה חשוב גודל הבאץ'? למעשה, מאיפה אנחנו מביאים negative samples באימון? את ה-negative samples אנחנו מביאים מתוך הבאץ',
נניח שאני נכנס עם בית של מיליון תמונות, אגב, הם לא רחוקים מזה, הם עובדים עם בית של יותר מ-4,000. אז הדוגמה, את כל הדוגמאות השליליות, זה בעצם כל התמונות האחרות בבאץ'. נניח תמונה מספר 77 בבאץ', אנחנו עושים לו אוגמנטציה, יש לנו זוג של פוזיטיבס, וכל הנגטיבס זה בעצם כל שאר התמונות בבאץ'. אז אנחנו מניחים שכל שאר התמונות בבאץ' צריכות להיות לא דומות בייצוג שלהם לתמונה שלנו. אז ככל שהבאץ' יותר גדול ויש יותר נגטיב אקזמפלס, הלמידה יותר משמעותית. למה? כי היא יותר קשה, נכון? ככל שהמכנה מפוצץ יותר, יותר קל, יותר קשה למקסם את הלוס הזה. או למזער את הלוס הזה, סליחה. אוקיי, עוד נמצאים שהיו בהם בעבודה הזאת, שאחרי זה בא לידי ביטוי בכל המאמרים שאנחנו נראה בסלף-סופרוויזד, זה שכדי לקבל למידה אפקטיבית בסלף-סופרוויזד, צריך המון דאטה וצריך מודלים ענקיים. שזה בגדול מה שאנחנו רואים גם ב-NLP, נכון? כאילו זה בדיוק אותה תופעה. אוקיי, אז מאמר שיצא מפייסבוק, עכשיו מטה, שהוא היה בעצם סוג של מתחרה, היה תקופה שבעצם מוקו וסימקלר היו בעצם מתחרים, כל פעם גרסה אחרת שמשתפרת, אז בקונטקסט הזה, אז זה בדיוק מה שקורה במוקו, בסימקלר, סליחה, אמרנו, אנחנו מאמנים אנקודר, הם בעצם העתק אחד של השני, ומנסים לגרום לזה שהייצוגים של שתי תמונות שהם של אוגמנטציה של אותה תמונה, יהיו כמה שיותר דומים. החיסרון בזה אמרנו שאנחנו צריכים להיות עם בית סייז ענקי, וזה קשה מאוד לאמן דברים כאלה בפלטפורמות כאילו שאתם לא, אין לכם המון המון כסף לטיפיואים. אז מה שהם אמרו, טוב, יש אלטרנטיבה אחת שאפשר לחשוב עליה, שלקחת את כל התמונות מראש, להעביר אותם בדרך איזשהו אנקודר, ולייצר איזה memory bank כזה. זאת אומרת, לא צריך שיהיה בית שם גדולים. פשוט צריך לקחת את כל הדוגמאות השליליות, ולייצר להם רפרזנטציה. ואז בזמן אימון, זה רק, המכנה כבר מוכן, כמעט לגמרי. אז זה נחמד, וזה יכול לעזור לבעיית הממורי, אבל בפועל, אם בדרך כלל עושים את הדבר הזה כל אפוק, אז מה שקורה זה בגלל שהאנקודר מתעדכן, אז הבנק, ממורי בנק הזה הולך ונהיה מיושן, ואז הוא פחות אפקטיבי בלמידה. אז זה החיסרון של זה. מה שהוציאו במוקו זה כזה מין mix of the two worlds, שבגדול די אומץ על ידי כל השיטות אחר כך, זה להגיד, אוקיי, אנחנו לא נעדכנים את הממורי בנק הזה כל אפוק, אלא אנחנו מעדכנים אותו למעשה כל סטפ באימון, בצורה של כזה moving average, וכאילו יש לנו איזשהו אנקודר שמתעדכן כל הזמן, ואנחנו מעדכנים גם את האנקודר עצמו. זאת אומרת, נניח, הרצתי עם batch מסוים, אני מקבל backprop, אני מעדכן את האנקודר הזה, ואת האנקודר הזה אני מעדכן באיזשהו לאט יותר, באיזשהו מומנטום כזה. מה שזה מאפשר לנו זה שהדוגמאות שעוברות דרך המומנטום אנקודר הזה, יש להם אנקודר יותר מעודכן, והן לא סובלות מההתיישנות של הממורי בנק. אוקיי, אז באמת היתרונות של מוקו, אנחנו לא מוגבלים בכמות הנגטיב סאמפלס שלנו לגודל של הבט סייז, מצד שני אנחנו כן משמרים את הביצועים, ולראיה גם אחרי סימקליר, הגרסה השנייה שלו כבר אימצו לגמרי את הרעיון הזה של מומנטום קונטרסט, זה הסיבה שזה נקרא מוקו. אז שוב, סתם לחזור, כאילו איך מעדכנים את המומנטום אנקודר, אז אתם רואים שזה איזשהו moving average של האנקודר הזה. שאלות על זה? זה לא קונספט מאוד פשוט, אז אם יש פה שאלות זה הגיוני לגמרי. מחשיד, כן. אוקיי. כן, שאלה טובה. אז השאלה היא איך אני, מה בעצם שומרים בזיכרון? אז מה ששומרים בזיכרון זה את כל הפאצ'ס שהעברנו, את כל התמונות שהעברנו דרך האנקודר. אבל העניין הוא שבגלל שהאנקודר מתעדכן, אז אנחנו עושים כל הזמן ריפרש על הדוגמאות. זאת אומרת, נניח עכשיו יש לנו איזשהו סטפ, כל הדוגמאות שנמצאות בסטפ הזה, אנחנו מעריכים אותם מחדש עם האנקודר הזה, נכון? מעבירים אותו עליהם, ואז הן מתחדשות. זאת אומרת, מתוך הממורי בנק יש לי לפחות איזשהו סט של תמונות שעברו דרך האנקודר הזה, היותר מחודש. אז לאט לאט הזיכרון מתחדש. אז זה פחות מיושן מאשר להתקן את זה רק כל אפוק. בוא נגיד ככה, אפשר להכליל את זה בצורה הבאה. אם נגיד, תוך 10 סטפים למשל, יש לי 10 כפול גודל הבט של דוגמאות שהן יחסית עם אנקודר די חדש. זה עוזר, זה יותר טוב מכלום.
אגב, את האנקודר שלוקחים בסוף, זה אותו שומרים, זה דווקא האנקודר המומנטום, ה-IT. אוקיי, אז סתם בשביל לשים את הדברים על גרף, אז הגישה של memory bank שדיברנו עליה, של בנק דוגמאות מיושן, לעומת מוקו, אתם רואים שהביצועים של מוקו מבחינת accuracy הרבה יותר משמעות, הרבה יותר טובות, זאת אומרת, הרעיון הזה שמומנטום קונטרסט הוא באמת כן עובד, והוא קומפרבילי למה שקורה בסימקלי, רק עם פחות batch size. אוקיי. אז ראינו את סימקלי ומוקו, יש מאז כמובן הרבה מאוד התקדמות אוקיי, שאלה, כן. כמה קודמת? אתה יכול להרים את הכל? האמת היא שאני לא לגמרי זוכר, אבל אני חושב שהשיטות האלה, כאילו מהניסיון שלי, אני לא זוכר מה שזה במאמר, הן מאוד רגישות לזה, זאת אומרת, בבית סייזים מאוד קטנים, זה עובד ממש לא טוב. פשוט המשימה קלה מדי. כאילו, קל מאוד להגיע ללוס נמוך, ובעצם לא לומדים כלום. כאילו, הסיכוי שתמצא דוגמה קשה ב-32 הוא נמוך. צריך דוגמאות קשות כדי להצליח, כדי ללמוד. יש, בקיצור, מתקדם, אז מוקו בינתיים נהנה מגרסה שנקראת מוקו V3, שהיא עם טרנספורמר בכלל, וסימקלר גם, יש איזו גרסת V2, ויכול להיות שיש עוד איזו תוספות שאני לא מכיר, ויש שם תוצאות מאוד יפות. אני חושב שאחת התוצאות היותר יפות זה נראה לי מסימקליר V2. הם נתנו דוגמה של semi-supervised, מאוד מעניינת. קודם דיברנו על להשתמש ב-self-supervised בתוך קונטקסט של semi-supervised, אז הם מראים כמה, עם fraction יחסית קטן של הדוגמאות שהן labeled, כמה אפשר להצליח ב-ImageNet. אז אתם רואים שרק אם יש לנו רק 10% מה-labels, אנחנו יכולים להגיע לתוצאות שהן לא מאוד רחוקות עם אותו מודל מ-100% מה-labels. זאת אומרת, זה מאוד אפקטיבי גם בסמי-סופרוויזד. זו תוצאה שנראית לי מעניינת, וגם אנחנו גם, עוד דבר שרואים פה, זה שהמודלים האלה, כמו שאמרתי קודם, מאוד אוהבים יותר פרמטרים. זאת אומרת, אם אנחנו רואים בסופרוויזד, שאנחנו מגדילים את כמות הפרמטרים בוויז'ן, זה לא כל כך עוזר, אז בסלף-סופרווייז זה כן עוזר, מאוד משמעותי, וכאילו, זה נותן קצת יתרות לחברות הגדולות, אולי אנחנו לא מתים על זה, אנחנו ספציפית כן, אבל לא כולם. לא, אבל האמת שבאמת המהלך של מוקו, כל הרעיון שלו היה באמת כאילו, זה גם דמוקרטיזציה של הסיפור הזה, זאת אומרת, יותר קל לאמן את מוקו בגלל הבט סייז. יש פה עוד שלל תוצאות, סך הכל, אם לסכם את הדבר הזה, אז לפחות בקלסיפיקציה ב-ImageNet, אז אנחנו רואים תוצאות שהן כמעט comparable ל-supervised, עם הרבה פחות labels, ומה שמעניין לראות זה שב-detection, זאת אומרת, כשאנחנו עושים fine-tuning למשימה של detection, self-supervised representation, נניח על ImageNet, כבר מנצח supervised representation, וזו תוצאה מאוד חזקה, ולא אינטואיטיבית, בטח אם הייתי אומר לכם את זה לפני 3 שנים. ומי שלא מכיר, אז גם עכשיו. אוקיי, אז טוב, יש שאלות? כאילו, מה שרוצים לשאול, לפני שאנחנו מסיים, כן. קונטרסטיב לרנינג זה, כן, הדוגמאות שהסתכלנו פה, הטבלאות, זה בהכרח קונטרסטיב לרנינג. אוקיי, אז בוא נראה, נחזור על העקרונות. כשאנחנו מדברים על פוזיטיב פר, אז זה שתי גרסאות של אותה תמונה שעושים להם אוגמנטציה. והנגטיב זה יכול להיות, ב-ImageNet דרך אגב יש דברים קשים. יש זנים שונים של כלבים, או זן של אותו כלב, שאנחנו צריכים להפריד אותם. זה יכול להיות מאוד מאתגר דווקא, ImageNet. דווקא אולי דאטה סט שמאוד קשה לעשות עליו self-supervised. אוקיי. אז כאילו זה סיכום לגבי קונטרסטיב לרנינג, זה נושא די חשוב, ומי שרוצה, אני בהחלט מעודד אתכם לקרוא את המאמרים, אבל בעצם כל מה שהרעיון שרוצים לקיים פה,
זה לייצר איזשהו קלסטרינג בדאטה. אנחנו רוצים שדוגמאות חיוביות יהיו קרובות אחת לשנייה, ורחוקות מדוגמאות שליליות, ובסך הכל אנחנו רוצים שהאלמנטים השונים בדאטה סט שלנו יצטופפו בתוך איזשהם קלסטרים. זאת אומרת, מה שקרוב סמנטית יהיה קרוב, מה שרחוק יתרחק, ואז ייצרנו סוג של מרחב כזה, אמבדינג, שאנחנו קל לעבוד איתו אחר כך. כן. שאלה טובה. אז השאלה הייתה אם, איך אנחנו יודעים שכל התהליך הלמידה הוא לא מאוד רגיש לאוגמנטציה, והאם המאמרים השונים האלה הראו רגישות לאוגמנטציה ומה חשוב. אז האמת היא שזה מאוד רגיש, ומה שהראו בעיקר בסימקליר ובמאמר הראשון כבר, זה שמאוד משנה מה האוגמנטציה שבוחרים. כמובן שיש להם המון כסף לטיפיוים, אז הם יכולים לנסות את כל מה שעובד ולא עובד, והם הראו שדווקא האוגמנטציות היותר פשוטות עובדות הכי טוב, לפחות למשימות שהם בדקו. אבל האמת היא של המשימות, אם אתם רוצים משהו ספציפי למשימה שלכם, שלא נבדק במאמרים, כנראה שתצטרכו לשחק עם זה קצת. ולפי האינטואיציה והאינדקטיב בייס שלכם, לבחור את האוגמנטציה הרלוונטית. מצד שני, לבחור דברים קשים מדי, זה כנראה לא יעבוד. כאילו, זה חלק מהעניין. דוגמאות קשות זה פשוט אין סיגנל. כן. כן, אז זה יכול להיות רעיון טוב, ואני לא יודע כמה כאילו הרעיון הזה נבדק. השאלה הייתה, באימג' שאתה נניח אני יודע את ה-labels, אז אני יודע להביא hard negatives, נכון? זה לא בעיה. אז יכול להיות שזה נבדק, אני אפילו לא בטוח, אבל העניין הוא שצריך גם שם להיזהר מבייס. זאת אומרת, מה שאתה חושב שהוא hard negative, יכול להיות שהוא קל, אתה לא יודע. כן, כן. כן, זה מאוד הגיוני. אז כאילו, יכול להיות שזה באמת שיטה טובה, אם אין לך תקציב לאימון, יכול להיות שזה שיטה טובה לעשות את זה על דאטה שהוא labeled. אבל כל הרעיון היה להדגים שאתה לא יודע מה ה-labels. תחשוב שכאילו, לכתוב מאמר על self-supervised, להגיד, השתמשנו ב-labels כדי לבחור את הדוגמאות ל-self-supervised, זה קצת, כאילו, יש בזה משהו לא הוגן. כן. כן. כן, אז אפשר להגיד שזה... אז השאלה היא כאילו מה ההבדל בין לאמן CMS Network על label data, וסך הכל נראה שהלוסים די דומים, contrastive loss, triplet loss וכו'. אז האמת שזה אותו דבר. כל ההבדל הוא פה שהלייבלס הם קצת שונים. כאילו, יש פה labels, אבל labels שאנחנו המצאנו, אנחנו החלטנו שהרפרזנטציה צריכה להיות דומה בין שתי דוגמאות. וכאילו, ואנחנו עושים את זה, מייצרים דוגמאות פוזיטיביות על די אוגמנטציה. אבל לצורך העניין, הנה, דוגמה קלאסית לטריפלט לוס, בפייס ריקוגנישן אנחנו עושים את זה. אנחנו לוקחים שתי דוגמאות של אותו פרצוף, שאנחנו יודעים שזה אותו פרצוף, ומבקשים מהפרזנטציה להיות דומה. אז אוקיי, זה labeled, אבל מה קורה כשאין לנו את ה-labels האלה? אז אנחנו פשוט מייצרים אותם כאן. זה לא הבדל גדול. נכון, נכון, זה לא רק, כאילו יש כל מיני דברים שמשנים, גודל המודל, כמות הדוגמאות, אבל כן, האוגמנטציה היא מאוד חשובה, כי בעצם מנחה אותנו איזה אינפורמציה לזרוק ואיזה אינפורמציה לשמר. וזה בצורה הרבה יותר פולשנית למודל מאשר אוגמנטציה בסופרוויז, כי בעצם כל מה שאנחנו לומדים כאן זה להיות אינווריאנטי לאוגמנטציה. אוקיי. אחד אנחנו עם זמנים, דרך אגב. כמה זמן יש? אני פשוט לא יודע מתי התחלנו. יאללה, בסדר, מה, ננחש שזה רבע שעה? טוב, נמשיך. אז לסכם, אמרתי את זה כבר בגדול, אז בקונטרסטיב לרנינג באמת רשתות יותר גדולות עושות עבודה יותר טובה בדרך כלל, בית סייד יותר גדול, יותר אוגמנטציות, יותר זמן אימון. כאילו כל זה מבאס, נכון? כי זה כאילו מלא לייבור. והרעיון הוא לנסות לחסוך את זה איכשהו. בחלק מהמקרים, אז הרפרזנטיישן דרש לא ממש להשוות רפרזנטציה באופן ישיר, אלא לעשות איזשהו פרדיקשן לרפרזנטציה, זה פחות קריטי, זה ניואנס. דבר כן מעניין, שפחות דיברנו עליו, אז אני כן רוצה להדגיש אותו רגע, שלא תצאו בלי זה. אתם רואים שבלוס, למשל של מוקו, וזה גם סימפלר, זה אותו דבר,
יש טמפרטורה. הנושא הזה של טמפרטורה הוא חשוב, במיוחד פה, כי, כאילו, לא יודע כמה העניין הזה הוא פמיליאר, אבל כשאנחנו עושים, נניח, סופט מקס, אז אנחנו, הטמפרטורה יכולה לשלוט בכמה הדוגמה היא דוגמה הארד, זאת אומרת, כמה אנחנו רוצים ללמוד, מה שנקרא, בצורה קרה, זאת אומרת, תבחר רק את הקלאס הנכון, או לתת איזושהי סלחנות למודל, וכאילו לאפשר טיפה יותר גרדיאנט מצד אחד, מצד שני הדוגמה היא, הלמידה היא פחות, בוא נגיד, סטריקט. אז דווקא בקונטרסטיב לרנינג, מה שמראים שצריך, מה שנקרא לימוד יותר חם, זאת אומרת, לאפשר להחזיר יותר גרדיאנט, כי המשימה היא משימה די רועשת, ולפעמים, למשל באימג'נט, קשה להבדיל בין כלב לאותו כלב, פחות או יותר, ולקרוא לזה דוגמה נגטיבית, אז מאפשרים בטמפרטורה בעצם לוס יותר סלחני. וזה עוזר במיוחד בדאטה שהוא unlabeled. כי אנחנו לא באמת יודעים כמה קשה אנחנו מעסיקים את המודל, כמה אנחנו רוצים שהוא באמת יצליח. זה גם שאלה, זו שאלה טובה, כאילו, מה שאני יודע, בדרך כלל לא, כאילו, אנחנו כותבים איזשהו פרמטר, איזה, לא יודע, איזה 0.04 כזה ועובדים איתו, אבל אין ספק, זה היפר פרמטר. זה make sense לעשות כזה simulated annealing style, נכון? כאילו, להתחיל חם ולהתחיל, ובסוף לקרר, למרות ששוב, בגלל שזה self-supervised, אולי לא צריך לקרר, כי שוב, אולי לא צריך להבדיל בין כלב לכלב מאוד מאוד דומה. זאת אומרת, צריך להיזהר עם זה. מקווה שזה ברור. מי שלא מכיר את הקונספט של טמפרטורה בלמידה, זה ממש כדאי לדעת שזה הייפר פרמטר חשוב. אוקיי. עכשיו, מעבר לקונטרסטיב. שכמו שאמרתי, קונטרסטיב היה הייפ רציני בכזה 2020-21, והיום אנחנו יודעים שאפשר גם בלי. מה הבעיה בקונטרסטיב? למה בלי? קודם כל, אמרנו, זה מאוד תלוי בנגטיב סמפלס. כאילו, כל השאלות האחרונות התייחסו בזה לשאלה, כאילו, הנגטיב סמפל זה דבר בעייתי. כאילו, כלב וכלב דומה. מי אמר שזה באמת נגטיב סמפל? כמובן, דורש בית סייז ענקי בגלל כמות הנגטיב סמפלס. וזה הופך את הדברים באמת, או שהם דורשים יותר ממורי וקומפיוט, או שהם מסובכים. נגיד, מוקו הוריד את הצורך בממורי, אבל הוא מורכב יחסית. כאילו, מה זה כל המומנטום קונטרסט הזה? זה די מורכב. כאילו, זה קונספט מורכב. במיוחד שעושים אותו על מולטיפל GPUs, ואיך מנהלים את הזיכרון. זה לא כל כך טריוויאלי. מי שיתעסק עם זה יודע. אוקיי, אז בואו נדבר על דרכים אחרות כדי לעשות את הלמידה. אז אמרנו, מה הרעיון של קונטרסטיב? למה אנחנו רוצים את זה? אנחנו רוצים, אמנם אנחנו רוצים שאינפוטים שונים, שאוגמנטציות שונות יקבלו ייצוג דומה, אבל אנחנו רוצים גם שזה לא יהיה פתרון טריוויאלי. אז איך אנחנו מונעים פתרון טריוויאלי? בלי קונטרסטיב לוס, בלי הנגטיב אקזמפל זה אלה. שאלה ברורה, נכון? טוב. מאמר שהוא בגדר נס. למה אני אומר שהוא בגדר נס? כי קודם כל תוצאות די מדהימות, אבל גם אני חושב שעד היום אין הסבר ממש מדויק ללמה זה עובד. באמת, מה לעשות? זה מגניב, נדבר עליו עכשיו, אבל שתדעו שאני בטח לא יודע להסביר למה בדיוק הדבר הזה עובד, ואיך הם הגיעו לזה דווקא לזה. אוקיי, אז קודם כל הם זורקים פה את הרעיון לגמרי של negative examples. אגב, המאמר נקרא bootstrap your own latent, אני מבין שתבינו מההקשר, אני חושב שתבינו מההקשר למה הוא נקרא ככה. אז באופן כללי, אם היינו עושים באמת רק positive examples, וגורמים רוצים לתת לאנקודר, לתת ייצוגים דומים לתמונות דומות, אז הוא היה פותר את הבעיה בקלות. הוא היה באמת נותן constant. אז מה הם עשו? שוב, אם זה לא ברור למה זה עובד, אתם אנשים שפויים. ככה, יש לנו רשת שנקרא לה target. אנחנו בתור התחלה מתחילים אותה רנדומלית. זאת אומרת איזשהו, זה כבר לא סיאמי, כן? רשת זה לא סימטרי, לא סיאמי. אותה ארכיטקטורה, זה פחות חשוב. רשת target. ורשת שאותה אנחנו רוצים ללמוד, את האנקודר שאנחנו רוצים ללמוד. מכניסים את אותו אינפוט תחת אוגמנטציות שונות, לשתיהן. המטרה של הלמידה שלנו היא הדבר הבא. לוקחים את האוטפוט של הרשת העליונה, ובעזרתו רוצים לצפות מה יצא מהתחתונה. כמובן שזה לא יודע מה יש ברשת הזו. הדבר היחיד שהוא יודע, שזה גרסה שונה של אותה תמונה, שעברה דרך איזשהו פילטר מוכלל כזה, שנקרא לו רשת נוירונים, מותחלת רנדומלית. אז זה נשמע כאילו, אוקיי, משימה קשה מדי, נכון? כאילו, למה שבכלל הוא יצליח לעשות דבר כזה? מצד שני, כנראה שיהיה קשה לו מאוד ללמוד את הזהות.
זאת אומרת, יהיה קשה לו מאוד להוציא לכולם על אותה רפרזנטציה. כי הוא פשוט לא יודע מה הרשת הרנדומלית הזאת מוציאה. עד שהוא יתכנס אליה, כאילו, יהיה לו קשה להתכנס אליה, כי היא רנדומלית. אז זה כאילו הרעיון, למה זה לא יתכנס למשהו טריוויאלי. אגב, זה לא מבטיח שזה לא יכנס לטריוויאלי, אבל זה הרעיון. ושימו לב לזה. פרט ראשון מעניין, בעיניי זה עובדה מדהימה. הם עשו רק את זה, בתור התחלה, רק מודל רנדומלי, התחול ראשוני בלי לעשות שום דבר. לקחו את האנקודר שאימנו מכאן, בעזרת המשימה הזאת, שאני מקווה שהבנתם אותה, בדקו על top one ImageNet, כאילו פשוט מה עשו? לקחו את האנקודר, חיברו לו רשת, שכבה לינארית, עשו קצת fine-tuning, והם קיבלו 18.8% הצלחה ב-ImageNet. עכשיו, אחרי שהם השוו את זה להתחול רנדומלי של אנקודר, זאת אומרת, סתם אנקודר רנדומלי, זה הבדל, זה ביצועים של בערך פי 10 או 15 יותר טוב, כן? כן, תזכור, ב-ImageNet, מה הסיכוי להצליח באופן רנדומלי? 0.1%, נכון? זה 1,000 קלאסים. אז אם התחול רנדומלי של אנקודר, אז מגיעים בערך לאחוז, אחוז זה משהו. אם זה, 18.8, שזה די מטורף, ביחס לזה שזה נשמע משימה די דבילית, כאילו לא ברור מה עושים פה בכלל. אבל עובדה שזה עובד. אני מנסה להסביר את זה ואומר, אוקיי, יש פה איזה פילטר, אבל משהו מהתמונה נשמר. איזשהו אסנס של הכן נשמר, למרות שזה פילטר רנדומלי. ובגלל שזה קונבולוציות, זה גם שומר על איזשהו היגיון מרחבי. אוקיי. מה השיטה? אבל כן, הם רוצים להגיע ל-state of the art, לא רוצים 18.8. אז מה שהם עושים, זורים, אוקיי, עשינו את הדבר הזה, אימנו, סיימנו את האימון, התכנס, לוקחים את הרשת הזאת, ומעבירים אותה לכאן. עכשיו, הרשת target היא הרשת הכחולה, ושוב, מתחילים אימון מ-0, של רשת כחולה חדשה, fine-tuning. כאילו, בשביל, לא fine-tuning, פשוט self-supervised learning מלא. בדיוק אותה דרך. ואז עושים את זה שוב ושוב, לא יודע אם את השאלה, ואז פשוט מעדכנים כל הזמן את הרשת התחתונה, עד שמגיעים לרשת התחתונה די תחרותית, ובעזרת הרשת העליונה מנסים לצפות אותה, ובשלב מסוים זה מתכנס לאיזשהו פתרון, שזה כמעט כמו רשת סיאמית. כי הרשתות האלה הופכות להיות מאוד מאוד דומות, כי העדכון כבר הולך וקטן, ואז יש לנו בעצם רשת סיאמית, כמעט, בלי פתרון טריוויאלי, כי איכשהו היא התכנסה למשהו אחר. כן. לא, אנחנו מחליפים אותה. תחשוב שכל פעם שאנחנו עושים כמה אפוקים, אנחנו מחליפים אותה. נכון, נכון. לאורך כל האימון, נשארת קבוע. כי אחרת זה כבר לא פייר, נכון? כאילו, יש גבול. העניין הוא שהפילטר הזה נהיה יותר ויותר הגיוני, נכון? יותר קל לצפות אותו. וכשהוא נהיה הגיוני, הוא גם נהיה רפרזנטציה טובה. זה חלק מהעסק. אז יש פה איזשהו איקוויליבריום מוזר כזה, שאיכשהו עובד. אני מציע לכם כאילו להמשיך לקרוא את המאמר הזה, לראות וידאו וכולי. אף אחד לא באמת יודע להסביר. אבל התוצאות באמת היו state of the art. כמה state of the art? אז אתם רואים, אז פה זו עוד דוגמה לאמן כזה resident 50 encoder עם linear learning מעליו, והקפיצה הייתה מ-18 משהו אחוז האלה באיטרציה הראשונה עד לכאן, ובאותו זמן ביחס למאמרים האחרים, זה היה אפילו שיפור מאוד משמעותי. תחשבו, כאילו מוקו V2 היה מאמר מאוד תחרותי אז, וזה ממש הבדל רציני. אוקיי, אז אמרנו שאנחנו לא כל כך יודעים למה זה עובד, אבל זה מגניב. כן, אבל אני לא בטוח שזה לוקח את האירורים הקודמים. זאת אומרת, אין פה פוקוס על דוגמאות שלא הצליחו. יש פה כן תהליך איטרטיבי, אני מסכים, אבל אין פה שום עניין של לקחת רק חלק מהדאטה. האמת שעל זה אני לא זוכר, שווה לבדוק במאמר. אבל זאת אומרת, שאלה מעניינת. אני חושב שככל שהאנקודר יותר קטן, זה אמור להיות יותר קל. כי הפילטר פחות משמעותי. זאת אומרת, יותר קל ללמוד את מה הוא עושה. אבל הם כן הראו שבט סייז לא כל כך חשוב, שזה מעניין. כן. כן. כן, אז זה נכון. אז זה לא החלפה באמת כמו שאמרתי, יש איזה כאילו עדכון moving average כזה. אז בהתחלה השינוי הוא מאוד גדול, ולאט לאט השינוי הולך ודורך, וזו הסיבה שהרשתות מתכנסות להיות אותה רשת.
כאילו יש פה את הנוסחת תתכון של הפרמטרים. אז יש, נשאר משהו מהמומנטום. אוקיי. אוקיי, שאלה אחרונה, כי אנחנו רוצים עוד להראות. כן. כן, אז השאלה הייתה, מי שלא שמע, מה היה קורה אם היינו שמים פשוט ברשת התחתונה משהו, סתם רשת הגיונית, איזה רזנט, פרי-טריינד, משהו, על איזשהו דאטה סט, whatever. אז קודם כל זה גם שאלה של חוקיות התרגיל, ושל self-supervised, אבל רק בשביל, בוא נגיד, אנליזה, מעניין לראות את זה, אני לא חושב שהם עשו דבר כזה. ואז באמת השאלה אם זה באמת יעבוד טוב, כי מה היה מצפים שיקרה? שהרשת הזאת אולי תהיה, טיפה, תהפוך להיות דומה לרשת התחתונה, נכון? כאילו, הדרך להשיג הצלחה זה כנראה שאתה תבין בערך מהרשת הזאת, איך הרשת הזאת מתנהגת. אבל זו שאלה, אני לא יודע. נכון. לא, אז אמרנו שיש כמה סטאפים. יש סטאפ של פרוזן לגמרי, עושים טרנספר לרנינג רק על שכבה אחת, שכבה לינארית. יש סטאפ שעושים פיינטיונינג כל הרשת, אבל גם שם יש שאלה של זמן אימון וכמות לייבלס שמשתמשים, ואז יש המון, אתה תראה, בכל מאמר כזה יש עשרות טבלאות. זאת, זה לינאר לרנינג, זה רק שכבה אחת, הכל פרוזן. כאילו, זו לא תוצאה תחרותית אם זה לא היה נכון, כן? כאילו... כאילו אפשר לאסוף, כי פשוט אני רוצה להספיק לעבור על... וגם נראה שהלוז... אוקיי, אז BYOL, מגניב. יש עוד מאמר שאוקיי, אמר, טוב, BYOL זה רעיון מעניין. הם עשו את זה, תוצאות קצת פחות טובות, אבל זה מעניין בעיקר בגלל שבעצם אין פה שום דבר לא סימטרי, זאת אומרת, אותה רשת, אין פה שום עניין של להדכן בצורה של מומנטום את אחת הרשתות. כל האי-סימטריות שיש פה בין שני האנקודרים, זה שאנקודר אחד בעזרת איזשהו פרדיקטור, איזשהו עוד איזו שכבה, מנסה לצפות מהי התוצאה של האוטפוט השני, ועדיין קיבלו תוצאות די טובות. ומה שהם יראו, כאילו תסתכלו על הגרפים האלה, שמה שהפקטור המשמעותי פה, זה העניין של הסטופ גרדיאנט. זאת אומרת, אגב, זה גם אינטואיטיבי, אפשר לדבר על זה רגע. הם אמרנו, עשו פרדיקציה, וכשמעדכנים את האנקודר, הם לא עושים את העדכון לאנקודר מהדוגמה הימנית, רק מהדוגמה השמאלית. זאת אומרת, מעבירים שתי התמונות, עושים פרדיקציה, והאנקודר הזה לא כאילו, האנקודר, הדוגמה לא מעדכנת את האנקודר הזה. וזה חשוב. למה זה חשוב? כאילו, אם אנחנו נעדכן כל הזמן את שניהם, אז היכולת להתכנס למשהו קונסטנט היא הרבה יותר פשוטה. וכשלא מעדכנים את הימני ורק את השמאלי, אז זה יותר קשה להתכנס לקונסטנט. מסתבר, דרך אגב, לא יודע אם הייתי צופה את זה לפני שהייתי רואה את המאמר הזה, אבל בפועל הם הראו שגם שיטה מאוד מאוד פשוטה, שכל מה שהיא עושה זה סטופ גרדיאנט וזה פרדיקטור כזה, קצת אסימטריה בין הבסי הימיז מודל הזה, ויש לנו למידה אפקטיבית. אז היתרון שזה פשוט. לגמרי, אולי עוד דקה, ואז שאלות אחרונות, סבבה? סבבה, אז על זה אפשר לוותר, למרות שזה מגניב, אני מציע שכן תקראו את המאמר הזה, שנקרא ברלו טווינס, יש שם איזה ניסיון לעשות משהו טיפה יותר דיסציפלנד, מתמטי, כדי לאכוף משהו על הרפרזנטציה, כדי שהיא תהיה יעילה, אוקיי? אז אומנם זה לא state of the art, אבל רעיונות תיאורטיים יפים, שווה לראות את זה. יאן לקון וחברים. ועוד איזה מה שהבטחתי שאנחנו נעבור עליו. אולי איזה שתי דקות בעצם. לא, כי זה מעניין. אז ככה, שימוש בטרנספורמרים, זה נהיה מאוד מאוד נפוץ בסלסופרוויזד, זה פחות או יותר, כאילו, state of the art בסלסופרוויזד זה עכשיו עם טרנספורמרים בוויז'ן. ומה הקונס פה? קונס מגניב. אז טרנספורמר, לא יודע אם כולם מכירים, אבל רק ברגע אחד, נדבר על זה, לוקחים תמונה בוויז'ן, לפחות שוברים אותה לפאצ'ים, אלה סוג של המילים שלנו, כמו משפט שלם, שהיא בעצם התמונה, אנחנו דוחפים את זה לאיזשהו מודל, עושה מה שהוא עושה, ומוציא החוצה משפט חדש, נניח,
בעצם רפרזנטציה מחדש של אותו משפט. במקרה שלנו זו אותה תמונה, נכון? אז זה הקונספט, לא אכנס יותר עמוק מזה. ואחד הדברים שמשמשים בטרנספורמר קלסיפיקציה, שנקרא ויט, אז מה שעושים בדרך כלל, מכניסים עוד איזשהו טוקן, שהוא יכול להיות נלמד או לא נלמד, זה כבר שאלה, דוחפים אותו ביחד עם הטוקן הזה, כאילו בעצם עוד מילה במשפט, דוחפים אותו ביחד עם המשפט הזה, לתוך הטרנספורמר, ויוצא לנו אאוטפוט, משפט אחר. לוקחים את המקום במשפט שמתאים לטוקן מספר 0, ואומרים, ככה עם זה אנחנו משתמשים לצפות את הקלאס. זה התרגיל של טרנספורמר. בעצם מה שהוא עושה, זה לוקח את כל האינפוט, משתמש בכל הקונטקסט שאפשר, כדי לשפוך את המידע לתוך המקום של הקלאס. זאת אומרת, המילה של הקלאס נהיה טעונה בקלאס עצמו. זה הרעיון של ויט. אתם, זה לא הכי ברור, אני יודע, לכו תקראו את המאמר, אם זה מעניין אתכם. אבל מי שמכיר, יש פה קונספט מעניין. אז, לקחו את הרעיון הזה, במאמר שבעצם לא הציג שום דבר חדש, זה רק self-supervised פלוס ויט. ומראה איזה תכונות יפות יש מתוך לאמן self-supervised עם טרנספורמרים. אז דבר אחד ראשון מעניין, אין לא להיכנס לדיטל של התהליך האימון, זה פחות מעניין, זה דומה ל-BYOL, ממש דומה. הם הסתכלו, הם לקחו תמונות, משפטים, העבירו אותם דרך הטרנספורמר, והרכיבו אותם, הרכיבו את המשפט, מחדש אחרי הטרנספורמציה. ואז הם לקחו רק את הערוץ של ה-CLS token, כאילו את איפה שנמצא המידע של הקלאס, לכאורה, למרות שזה שוב, זה self-supervised. וראו שהוא בעצם די מזהה את הקלאסים. זאת אומרת, הוא עושה מעין סגמנטציה פחות או יותר של המידע המעניין בתוך התמונה. זאת אומרת, זה בעצם מראה שהמודל נאלץ להינהל פחות או יותר על הקלאס הדומיננטי בתמונה, כדי להצליח את המשימה של self-supervised. זאת אומרת, זה לגמרי self-supervised, קיבלנו את האובייקט בחינם, יש דוגמאות, זה רץ לבד, אני לא יודע, אפשר לעשות פליי? אני לא יכול לעשות, נראה לי. לא יודע איך זה עובד. טוב. אוקיי, הנה. אז ממש, אתם רואים, אתם לא מאמינים לתמונות בודדות, אתם רואים לזה צ'רי פיק וכו', זה ממש וידאו של כלב, שהקלאס טוקן כל הזמן מסומן, הם מראים גם דוגמה של קלאסטרינג, זאת אומרת, איך הפיצ'רים מסתדרים יפה במרחב, אז הם מראים בהתחלה איך כל התמונות יוצאות מאוד מאוד קרובות אחת השנייה במרחב, או כל הקלאסים, סליחה, ואחרי זמן של למידה, איך הקלאסים מתחילים להיפרד במרחב הזה של הייצוג. והם השתמשו בזה כדי לעשות מה שנקרא K&N classifier, והראו שהוא עובד לא רע בעזרת הפיצ'רים האלה. זאת אומרת שזה פרזנטציה טובה. ובערך state of the art, מאמר שעושה self-supervised עם must auto-encoder, כאשר בעצם כל העניין של המשפט פה לוקחים משפט שהוא התמונה, או יותר אנחנו רק חלק מהתמונה, פאצ'ים, מוסיפים הרבה מאוד מילים בלנק, נותנים לדבר הזה לטחון קצת מספרים, ומנסים לצפות את הפאצ'ים החסרים, וא' מצליחים באופן מפתיע, והדבר השני, צריכים לייצר טרנספורמרים מאוד מאוד חזקים. כאילו, אלה הצלחות, זה די מדהים, כן? כאילו, תראו מה קורה כאן. זהו. שאלות. אין שאלות? מגניב. בקיצור, אם נסכם, אנחנו אמורים שכאילו, unlabeled images, כאילו תמונות לא מתויגות, זה... אוקיי, קדימה. שאלה טובה. כן, שאלה מעולה. אז השאלה הייתה, אוקיי, נניח ImageNet, זה די מותאם. באימון ספציפי. כן, גם באימון. ImageNet, למשל, לדוגמה, נמנך לזה התכוונת, זה דאטה סט שבגדול, בדרך כלל כולל אובייקט אחד, והוא הרבה פעם במרכז התמונה, והוא אפילו די גדול. אוקיי, זה מקרה ספציפי, לא כל התמונות נולדו ככה. ומה קורה כשעובדים עם תמונות יותר כלליות? אז האמת שיש מאמרים שטיפלו בנושא הזה, ודווקא הראו שאם לוקחים דאטה uncurated, של נגיד מיליארד דוגמאות, או דברים מסוגעים כאלה, של תמונות, שהם לגמרי לא, אם הדברים לא נמצאים במרכז ומנסים ללמוד איתם, אז צריך אומנם יותר דוגמאות כדי לקבל למידה אפקטיבית, אבל בפועל בסוף משיג תוצאות יותר טובות מאשר אפילו ImageNet. זאת אומרת, אפשר ללמוד גם מדוגמאות שהאובייקט הוא לא centered והוא לא יחיד.
שזה מעניין, כאילו, מעניין איך, למה זה עובד, אבל, ואיזה אורמנטטה צריך, אבל בפועל זה מה שהם יראו. אז רק להגיד שטרנספר לרנינג בוויז'ן לפחות הוא, זה תחום שזז יותר ויותר לכיוון של סופרווייז, אנחנו רואים של סופרווייז מדביק לגמרי את הפער, הוא כבר הדביק, בחלק המשימות אמרנו שבדיטקשן זה כבר מזמן הדביק את הפער, ואפילו עובר. טרנספורמר זה בגלל העוצמה של הייצוג שלהם, אז הם היום המיינסטרים, פחות או יותר לויז'ואל רפרזנטיישן, לפחות בסלף-סופרוויזד. וזהו, כאילו, האפליקציות הם כולם במשימות פונדמנטליות של ויז'ן, אז אני אחזר רלוונטי לרובכם. ועוד איזה סיום קטן, שבאמת יש הרבה מקום לאינסייט, כאילו, שאתם יודעים משהו על עולם הבעיה, בסלף-סופרוויזד נורא נוח להכניס את זה. דרך האוגמנטציות, דרך הארכיטקטורה, ויש לזה המון משמעות. זאת אומרת, זה מאוד מאוד משפיע על הביצועים. תודה רבה. ותודה רבה לכל מי שהגיע. סעו בזהירות. ילוו אתכם בחוץ, הסקיוריטי, במעליות. ושוב, תודה רבה. ארז פה, אם מישהו רוצה שאלות פרטיות, יש לנו את יוליה ורויטל גם לכל נושא אחר. תודה רבה.